קבוצות רכישה הן הדרך הצרכנית היעילה ביותר להפחית עלויות, ואם זה עובד בעולם הנדל"ן, למה שזה לא יעבוד גם כדי להוזיל בילויים ומוצרי נוחות? אנחנו נגור בפנטהאוס. סליחה, למה שאתם תגורו בפנטהאוס? כי אני ארגנתי את הקבוצה. זונה בזונה. קבוצות הרכישה נראות הגיוניות כשמדובר בסכום אדיר כמו זה שאנחנו משלמים על דירה, אבל אתר חדש מנסה לשאול את הקונספט גם להוצאות יומיומיות. האתר גרופר מציע לגולשים להצטרף למחירות קבוצתיות ולחסוך בין 50-90% על שלל בילויים כמו ארוחות במסעדות, מופעי תרבות, אפילו טיפולים קוסמטיים וצניחה חופשית. את המוצרים האלה בדרך כלל אי אפשר לרכוש באתרים שמציעים רכישות קבוצתיות. בין הדילים שמוצאים באתר אפשר למצוא כרטיסים להצגות בהבימה ב-50% הנחה, שוברים לארוחות במסעדות כמו מיט אנד ויין ובורגוס בחצי מחיר, וטיפולים מסוגים שונים כמו הלבנת שיניים ב-499 שקלים במקום 1,060. מדי יום מתפרסם באתר דיל חדש שניתן להצטרף אליו באותו יום בלבד, והעסקה יוצאת לפועל רק אם יצטרפו אליה מספר הלקוחות המינימלי שקבע בעל העסק. נכון להיום האתר מציע דילים לתושבי ערי המרכז בלבד, אבל בחודשים הקרובים מתכננים לפתוח מדי חודש קבוצות רכישה לתושבי ערים נוספות כמו ירושלים, חיפה, באר שבע ואילת. בעתיד יהיה לנו יותר קל, אנחנו נדע מה הלקוחות שלנו רוצים ולפי זה נוציא דילים, ניתן להם אנחנו לבחור. גרופר מתבסס על קונספט של אתר אמריקני בשם גרופון, שמציע לגולשים לקבל מדי יום קופונים למסעדות, תיאטראות ובתי מלון בהנחות של עד 90%. בינתיים הרשתות החברתיות מספקות קר פורה לקבוצות רכישה אקראיות. בפייסבוק אפשר למצוא שלל קבוצות שמזמינות חברים להתאגד כדי לפנות ליבואנים ולהשיג הנחה ברכישת מסכי LCD, טלפונים סלולריים, קטנועים ואפילו אביזרי אופנה שעל הנחיצות שלהם אפשר להתווכח.